במשפחות רבות, גיל ההתבגרות מביא איתו ויכוחים על כללים, יציאות ושעות חזרה, אבל מהר מאוד הוויכוח הזה לא נשאר רק מול המתבגר, הוא הופך לקונפליקט בתוך הזוגיות. שאלת המחקר שלנו היא בדיוק על הנקודה הזו, כיצד פערים בתפיסות ההוריות לגבי אוטונומיה של המתבגר מתגלגלים והופכים לקונפליקט זוגי. בהרצאה נשתמש בדוגמה יומיומית כדי להבין איך דרישת האוטונומיה מפעילה את ההורים בצורה שונה וכיצד זה הופך לעימות זוגי. במשך עשורים ההנחה הייתה שהפיקוח הורי הדוק שווה ביטחון, וזה אכן נשמע הגיוני, כי המטרה היא להגן. אבל בשנת 2024, סוננס ועמיתים, חוקרים, מציעים נקודת מבט אחרת. הידע ההורי נבנה במידה רבה מתוך מה שהמתבגר בוחר לשתף ברצונו, וזוהי החשיפה הרצונית. וכשהילדה מודיעה, אני הולכת למסיבה, זה מיד מפעיל פער. הורה אחד רוצה לשלוט ולוודא שליטה, וההורה שני רוצה לשמור על קשר ואמון. כאן בדיוק יש לנו אירוע מול המתבגרת שהופך לעימות זוגי. לאחר ההודעה על המסיבה ביער, המתח לא נשאר רק בשיחה איתה, אלא עובר לזוגיות. הפערים הופכים לקונפליקט. לפי הספרות המחקרית שלנו, ניתן להבין את הפער דרך שני דפוסים, תמיכה באוטונומיה מול שליטה פסיכולוגית. בתמיכה באוטונומיה ההורה מקשיב, מסביר גבולות, מחזק קשר ואמון, בלי לוותר על הסמכות. ובשליטה פסיכולוגית, ההורה מפעיל לחץ כדי להשיג ציות ומידע. כאן הוויכוח הוא כבר לא על המסיבה, אלא על השאלה איך נכון להתמודד עם דרישת האוטונומיה של המתבגר. כדי להבין למה הפער כל כך טעון, חשוב לדייק מהי אוטונומיה בגיל ההתבגרות. שוב, לפי סוננס, אוטונומיה היא לא חופש מוחלט או היעדר גבולות, אלא תחושה של בחירה והזדהות עם התנהגות. כלומר, עדיין יש סמכות בגבולות, אבל השאלה איך מציבים אותם, דרך לחץ ושליטה, או דרך שיח שמאפשר הפנמה. וכשבני זוג מפרשים אוטונומיה אחרת, אחד כוויתור והשני כבסיס לאחריות ואמון, הפער הזה הופך מהר מאוד לקונפליקט זוגי חוזר. המודל מסכם כאן נקודה חשובה. הדרך שבה הורים מגיבים לאוטונומיה משפיעה על השאלה אם המתבגר ישתף פעולה או ייסגר. כשיש יותר לחץ ושליטה, יש סיכוי גבוה יותר להסתרה, ריחוק ולעיתים גם שימוש במידע עקיף במקום שיח ישיר. לעומת זאת, כשיש תמיכה באוטונומיה בתוך מסגרת ברורה, זה מעלה את הסיכוי לשיתוף מרצון ולבניית אמון. הבחירה בסוג ההורות משפיעה לא רק על המתבגר, אלא גם על הדינמיקה הזוגית, כי כאשר הורים לא מסכימים על הגישה, נוצר קונפליקט שפוגע בכל המשפחה. בואו נסתכל רגע איך זה נראה בפועל. החוקרים מבדילים בין תגובה שתלטנית שמפעילה לחץ רגשי, לבין תגובה תומכת אוטונומיה, שמחזיקה גבולות בתוך קשר. בגישה של שליטה פסיכולוגית, ההורה מנסה להשיג ציות דרך לחץ רגשי, כמו אשמה או איום. הוא יכול להגיד, אין מצב שאת הולכת או אם תלכי את מאכזבת אותי. לעומת זאת, בתמיכה באוטונומיה, המסר הוא שיש גבול ברור, אבל אני מסוגל להסביר אותו, לשמוע אותך ולהישאר איתך בקשר, גם כשאני לא מסכים. וכשבני זוג פועלים משני הצדדים האלה, זה כבר לא ויכוח על החלטה אחת, אלא התנגשות על תפיסת הורות. אחד ירצה לבדוק ולשלוט כדי לצמצם סיכון, והשני יעדיף שיח ותיאום כדי לשמור על אמון ושיתוף. ג'ודית' סמטנה, חוקרת מובילה בתחום ההורות וההתפתחות בגיל ההתבגרות, מדגישה שמתבגרים תופסים נושאים כמו חברים, לבוש ומדיה כתחום אישי, ולכן התערבות שתלטנית נחווית כפלישה ומייצרת התנגדות. נקודת התנגשות נוספת היא תגובה לשיתוף. תגובה ביקורתית או עונשית מפחיתה שיתוף בהמשך, בעוד שתגובה אמפתית מעודדת חשיפה רצונית. והשלישית היא פיקוח דיגיטלי, בדיקת טלפון ומעקב. ניתן לקבל מידע, אבל זה פוגע באמון, ולאורך זמן גילוי מרצון יעיל יותר מריגול. בסוף, המתבגר הוא הטריגר, אבל הקונפליקט הוא בין בני הזוג. כאשר ההורים אינם מתואמים בגישתם, ההשפעה ניכרת בכמה רמות. ברמת הסמכות נוצרת חוסר עקביות. המתבגר מזהה מהר את הפער ופועל בהתאם. אם אמא אמרה לא, אז אני אשאל את אבא, וזה מחליש את תחושת הביטחון של שני ההורים. ברמת הזוגיות, הפער הופך לשחיקה וביקורת. אחד נתפס כמפנק, השני ככוחני, והמתח סביב ההורות מחלחל גם מעבר לה. פחות חיבור, יותר מריבות ופחות תחושת צוות. ברמת המתבגר, המסרים הסותרים יוצרים בלבול, ולעיתים גם תמרון בין ההורים, שמחריף את המתח.
ובהתאם למחקר שעליו אנחנו נשענות, כשאין תיאום הורי, נפגע גם האקלים שמאפשר שיתוף מרצון, והמחלוקת ההורית הופכת לעומס מתמשך בתוך הזוגיות. אז מה עושים? איך מגשרים על הפער הזה? ראשית, שיחה על האמונות העמוקות, לא על האירוע הספציפי, אלא מה עומד מאחוריו, מה המטרה ארוכת הטווח שלנו כהורים. האם אנחנו רוצים לגדל ילד שמציית מתוך פחד, או אדם בוגר שמקבל החלטות מתוך מצפן פנימי? זו שיחה שצריכה לקרות בזמן שקט, כחזון משותף. שנית, הסטת השאלה המשותפת. במקום לשאול איך נגרום לו לספר לנו, נשאל איך ניצור קשר שבו הוא ירגיש בטוח לשתף אותנו, גם כשטעה. המעבר הזה מחליף שליטה בבניית אמון. שלישית, השילוב המנצח. המחקר מצביע על שילוב של מבנה ברור, כללים, ציפיות, יחד עם תמיכה באוטונומיה, הסבר, כבוד, הקשבה, זה לא או-או, אלא גם וגם. וכשבני זוג מצליחים לתאם גישה כזו, הם לא רק תורמים לקשר ולתפקוד המתבגר, אלא גם מייצרים שפה הורית משותפת שמפחיתה קונפליקטים ומחזקת את הזוגיות. אם כן, התשובה לשאלת המחקר שלנו מציגה תהליך ב3 שלבים. יצירת חזית אחידה, לא בהכרח הסכמה על הכל, אלא הצגת עמדה משותפת מול המתבגר כדי למנוע מסרים סותרים. אימוץ הורות תומכת אוטונומיה, הצבת כללים ומסגרת, אבל דרך שיח, הסבר והקשבה שמחזקים קשר ואמון. ומיקוד במטרה ארוכת הטווח, לא רק מה נכון עכשיו, אלא איזה אדם נרצה לגדל ומה יגדיל את הסיכוי לשיתוף ולהחלטות אחראיות, גם כשהוא לא תחת פיקוח. המתבגר מציב את האתגר, אבל ההורים קובעים אם זה יהפוך לקונפליקט או לשיתוף פעולה. וכשיש תיאום הורי סביב כללים ואוטונומיה, גם מצבים מורכבים יכולים להפוך להזדמנות לחיזוק הקשר המשפחתי. תודה רבה.